מאוד, אז כשמגיע עוד נחש, אז זה יכול לצייר לך טרנספורמציה הרבה יותר גדולה. אבל כ... או פתאום נופלים אסימונים הרבה יותר גדולים בחיים, כאילו אתה עובר איזשהו משהו. ואנחנו באמת ראינו ששנה שעברה עם כל הנושא של החטופים והכל, הוא בעצמו עבר משהו, תחשבו בשבילו גם, איזה אירוע זה, שאתה משחרר את החטופים, ואתה מקבל אותם אצלך, ואתה באמת כאילו, כל העיסוק שלך זה רק בדבר הזה, אני חושבת שמה שזה עושה לך אבל זה עניין לנפש, של נתינה גם, לא? נכון, זה נתינה, אבל זה מעבר, זה כבר משהו הרבה יותר, אני חושבת שיש פה משהו הרבה עוטף, יותר גבוה. עוטף יותר. כן, יש פה משהו גבוה רוחנית גם. תחשבו כאילו איזה תחושה הייתה שם. שכל החטופים יצאו, הייתה שם איזו התעלות מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, אני נכון, חושבת שכשהוא עשה את זה, והוא עשה את זה בכל הכוח, סיים את המלחמה, ועשה כאילו משהו מאוד מאוד גדול. כאילו, נכון, תחשבו שהיינו שנה וחצי במלחמה, ולא היה איך לסיים אותה. עד שהוא לא בא וסיים אותה בכוח. זאת נכון, אומרת, הוא עבר איזושהי טרנספורמציה בשנה הזאת ואיזושהי הבנה, דרך אגב, שהוא לא היה תקוע כמו שאנחנו היינו תקועים פה. בסדר? והוא בא ועשה את השינוי הזה, הוא עבר בעצמו כנראה איזושהי טרנספורמציה, והוביל לזה שהוא עושה cut לכל הדבר הזה. בואי זה נגיד משהו למזלנו. רוחני מאוד מאוד גבוה.